הערכה שלנו היום זה האחברץ. בשביל האחברץ אנחנו צריכים את המסלול ואת הפריסה של האחבר. הדבר האחרון שנצטרך הוא הגולה. מתחילים כרגיל, צובעים. אחרי שסיימנו לצבוע, אנחנו מכינים את המסלול, מקפלים את שני הצדדים שלו, ומכינים את האחברץ. נפרק את שני החלקים. ונרכיב אותו. את הרגליים אנחנו נקפל, שימו לב, להכל יש סימונים. ואת העכבר עצמו נקפל רק באמצע בתור התחלה. נדביק את הרגליים לרגליים, מדויק אחד מעל השני. ונחכה לייבוש. אחרי שהאחברץ שלנו יתייבש, אנחנו ממשיכים. דוחפים מעט את האוזניים החוצה, שיבלטו. מסלסלים את הזנב כלפי מעלה, וסוגרים את שני החלקים האחוריים. את הגולה שלנו אנחנו מכניסים פנימה, כדי שתבלוט מאחור שיש בבסיס האחבר. את הרגליים אנחנו טיפה מתאים החוצה, כדי שרוב המשקל של העכבר יהיה על הגולה ויהיה לו קל לנסוע ולהתקדם. מוכנים לשיגור? תחרות של מי מגיע יותר רחוק?